אז בכלל תשחרר, תוותר על זה. מה אתה מבין? אני, ממה שאתה אומר, אני מבין שאני צריך להבין. אני מבין שאני צריך להבין בעצם מה זה אומר לקבל. ולרצות את מה שיש. קודם כל להתמקד בשורש. כן. לא לעבור פוקוס למתמיד, לא מתמיד, מקבל או מקבל. השורש, אני רוצה לקבל תמיד את מה שקורה. זהו. לא אכפת לחצור על זה. רוצה לקבל את זה. עכשיו, מה השאלה מתבקשת ממילא? מה המנגנון? מה המנגנון? מה אתם אומרים? עד כאן ברור הכל? כן. מה אתה אומר? ברור לחלוטין. מה ברור? שצריך לבדוק את השורש של מה גורם לי לקבל או לא לקבל דבר מסוים. כי אם אני יודע את השורש הזה ואני יודע לשלוט בזה, אז אני אוכל להחליט לקבל הכל. ואם תגלה שזה לא בשליטתך? אז סעלה. לא, זה גמר, ואז לא נדפקת, זה נראה שנדפקת, אבל אם תהיה משוכנע שזה לא בשליטתך, אתה לא תרצה להשיג את זה, ואז גם שיחקת אותו. כן, זה לא בשליטתי, יאללה נגמר, מה לעשות, לא בשליטתי. לא בשליטתי הדבר עצמו, עצם המנגנון. המנגנון, המנגנון. גם המנגנון. לא, אם הוא לא בשליטתך, למה אותי שהוא לא? אם תגלה שהוא בשליטתך, אז הוא בשליטתי. ואם הוא לא בשליטתי, הוא לא בשליטתי. ואם הוא בשליטתי רק החל מעוד שנה, אז עוד שנה אני אטפל בזה, ועד עוד שנה, אין מה לעשות. נרשום, תזכורת לעוד שנה. תבין, כאילו, הרעיון הוא שאתה צריך לוודא מה בשליטתך, מה לא בשליטתך. מה אתה רצית להגיד? להגיד שלמשל, אני חושב שאני עליתי על הייעוד שלי, ויש לי המון המון מניעות ועיכובים וחוסר התמדה, אבל אני יודע שאני שם, אז זה פחות מטריד אותי התמדה. כי אני יודע ש... לא משנה אם זה הולך לאט, מהר, איך אני... בהנחה שאתה יודע מה הייעוד שלך, שאתה רוצה מהכיוון בכלל. שאני מרגיש שאני פיט, שאני מותאם, שזה המהות שלי, שכל המהות שלי שם, שאני כולי שם. ששלם עם זה. שטוב לי, ששלם לי עם זה, כן. אז גם יש לי עיכובים וזה מגמגם, אני עדיין, בסדר, אני בלט גו, אני אתן לזה להגיע. תקשיב, בסופו של דבר, אתה רוצה להיות מרוצה. זה כל הסיפור כולו. אתה רוצה שרצונך יתמלא. זהו. זה כל הסיפור כולו, לא משנה איך צורב את זה. מפה, משם, משם לפה, בסוף, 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 אני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה. ואני לא רוצה שיהיה את מה שאני לא רוצה. זה כל הסיפור כולו עם כל המורכבות שלו. מה אתה רוצה? שיהיה את מה שאני רוצה. זהו, מאוד פשוט, זה לא כל כך מורכב. אז הוא יחלו, ומה אתה רוצה? אני עכשיו רוצה זה, רוצה זה, רוצה זה. אבל זה רק צורות שונות לבטא את זה שאני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה. מה? אני גיליתי שאני רוצה לרצות, כי ברגע שאני מקבל את מה שאני רוצה, אני... כי את חושבת שאם תרצי, יהיה לך יותר טוב. את אומרת, אני רוצה לרצות. עכשיו, תן לי רצון. אני לא אומרת, אני פשוט גיליתי, כי המסקנה שכל פעם שאני מקבל את מה שאני רוצה, אני כבר לא רוצה אותו. רגע, רגע, מה את אומרת? את מקבלת משהו, את לא רוצה אותו. מקבלת מה שאני רוצה, אבל זה בדיוק מה שאני אומר. אבל זה בדיוק מה שאני אומר, שכל דבר בעולם, כשאתה מקבל אותו, אתה רוצה אותו, אבל אתה כבר לא רוצה אותו. יש, אה? זה לא תמיד נכון. לא, אני אגדיר את זה אחרת, שכחי אחרת. יש לו בן אדם מנגנון, שלא משנה מה תיתן לו, הוא יגיד אני רוצה לשנות את זה במשהו. את זה אנחנו מסכימים? אוקיי, מה את? מה נדבר עלייך? יש משהו שאם ניתן לך אותו לא תרצי יותר כלום? לא יודעת. אז הנה, אני מספר לך שאין כזה. אני לא בטוחה. אז מה נבדוק? את רוצה לבדוק? לא. אוקיי, אוקיי, בסדר. אם תבדקי, אוקיי, אם יבוא לך לבדוק, אני יכול לבדוק איתך ביחד. אני רק טוען, שלא משנה איך נסובב את הגלגל, ניתן לך X, תגידי אני רוצה X פלוס 1. תמיד אתה רוצה X פלוס 1, ואתה לא רוצה פחות 1. לא בהכרח. היה לי דיון על מישהו, אז אם למשל אתה מדבר על חברה דתית. הדתית? דתית. דתית. אז יש להם, ברגע שהם מרגישים ברוחניות, וברגע שהם מרגישים חלק מהדת למה שהם עושים, הם שקטים. הוא עכשיו יושב פה ויספר לך? כמו חתולים, לא, לא, אני לא רואה אותו בתור נציג. אז אני הנציג. אז הנה, אני אציא איפה אותך. אבל... לא, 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 רגע, לא, לא, מדברת איתי, מדברת איתי, מדברת איתי. זה פשוט, זה ככה מה שהם תיארו. שמה, שמה. אני לא מקבלת את זה, שהם שקטים וטוב להם כשהם מקיימים את המצוות, והם לומדים את התורה, והם עושים את הדברים כמו שהם צריכים לעשות. אני מסכים איתך, רגע, לא, רגע, רגע, אני מדבר איתך, אני מדבר איתך. אני מסכים איתך שברמה העובדתית, יש הרבה אנשים בכדור הארץ, גם דתיים וגם לא דתיים, וגם נזירים ובודהיסטים וסינים וזה, שאומרים, אני טוב לי וזה, ואני מאושר. יש מלא אנשים.
עכשיו, השאלה היא, האם בקנה מידה שלי, האם אני רוצה להיות מאושר כמו הוא? עכשיו, לדוגמה, למה אני לא רוצה להיות מאושר כמו אדם דתי? כי אדם דתי שלוש פעמים ביום אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו, זה, אלוהים, תביא לי את המשיח, תביא לי את המשיח. אני אומר, אני לא רוצה מאושר שכל היום מחכה למה יהיה מחר, מפחד מהגן עדן, מפחד מהגיהנום, מפחד לדבר לשון הרע, מפחד מזה, מפחד מזה. אה? ברור שכן. אז אני אומרת, שאף בן אדם, אני חושבת, לא רוצה להיות כמו השני. זאת אומרת, כל בן אדם יש לו את הייחוד שלו. אנחנו נולדנו שונים, גם עם תאומים סיאמיים, גם עם זה. אנחנו כל אחד שונה. כל אחד גם שונה מהמהות שלו שהייתה לפני שנייה. אני, שנכנסתי לחדר פה, אני לא אותה אחת שיצא לי פה, אני גם לא אותה אחת שיושבת כאן. לא אותה אחת שהתחילה את המשפט. אז באופן עקרוני, כל בן אדם רוצה במשהו אחר. אנחנו חיים בעולם כאוטי שכל הדברים כאן מנסים להסתבר ולהכניס היגיון בסדר במקום שהוא מלא רצונות מנוגדים ורשות. אז להגיד שלך יעשה טוב, מה שעושה טוב לנביר הבודהיסטי, זה... אנחנו כולנו כאילו מחפשים את מה שיעשה לנו טוב, אבל יכול להיות שהם מצאו את זה בעצמם. זה שאתם אומרים, אשמנו, בגדנו וכו'. לא, אני לא רוצה שוויה כזאת. אתה לא רוצה. נכון, אני לא רוצה. אני משמח בשבילה. אני שמח בשבילה. והם מרגישים מאושרים לזה. אז יכול להיות שהבן אדם איקס, אני לא יודעת מה שעושה. לא משנה, ירגיש מאושר ממשהו אחר. זאת אומרת, עכשיו אני רוצה לספר לך סוד משהו בלי שהוא סיפר לי. יש הרבה דברים בחיים עד היום שגרמו לו להיות מאושר. כשהוא התקבל לעבודה שהוא רצה הוא נהיה מאושר, כשהוא הכיר מישהו הוא נהיה מאושר, הוא אומר לדברים מאושר. אבל הוא אומר, אני רוצה את האושר הרצוף. לא רוצה את האושר שבא והולך, רוצה רצוף, תמיד לרצות את מה שקורה. גם הדתי הוא מאוד שמח כש, אבל הוא מאוד עצוב כש. לא משנה. מה התיאוריה שלי? מה התיאוריה שלי? חושבת, זה לא תיאוריה שלי, זה תיאוריה של... שאת חושבת שהיא נכונה. בדיוק. לפי דעתי, מבחינת עושר יש רמה של עושר גנטי. זאת אומרת, שאנשים נולדו וזה... כאילו, רמה של דיסים מסוים. לא יודעת אם אנשים נולדים. רמה של... בדיוק. רמה של מסוימת. יש משהו מסוגלות, היא מסוגלות יותר גבוהה לעושר. ויש אנשים עם מסוגלות יותר נמוכה לאושר, וזה האושר בקבלה של עצמם, זה האושר בחיים שלהם, זה האושר בנתינה שלהם. ומעל זה מתרחשים הגלים האלה של מה שאנחנו קוראים אושר. וואו, קיבלתי עבודה. או אני מדוקה היום, או משהו. Okay. אז כאילו, הרמה... מה את בעצם אומרת? שזה תלוי ב-DNA. לפי דעתי, כן. עכשיו, יכול להיות שאת צודקת. עכשיו, אבל בוא נתחיל מההתחלה. הוא אומר, אני רוצה את העושר הרצוף. ואת אומרת, לא תקשיב, המחקרים שנעשו גילו שזה תלוי ב-DNA. אם אין לך את זה עד היום, אין לך את זה. זה בעצם השוחה התחתונה. כי אם זה תלוי ב-DNA ואין לי את זה, אז לא יהיה לי את זה. או שאני גבוה 3 מטר, או לא, אין מה לעשות. האמת שכן, השאלה, אני יכול לקבל את זה שהוא ברמת עושר X. אבל אם אין לו, אבל זה במטלי ב-DNA, וזה עצמו במטלי, גם ב-DNA, או לא? לא, זאת אומרת, מה זה רמת עושר? זאת אומרת, בוא נגיד חיצונית, כשאתה מסתכל על אנשים, אז זה מחייך. וזה פחות מחייך, אבל יכול להיות שגם הוא מאושר בקנה מידה שלו. זה לא מתווכח איתך. אז על זה מה שאני מדברת על רמת עושר DNA. תראי, בואי נגדיר מבחינתי מה זה עושר. בואי נסכים על עושר פירושו שאתה מרוצה מהמצב. זה בסדר? יש דרגות של מרוצה, מאוד מרוצה, קצת מרוצה זה. עושר בשלמות, פירושו מרוצה בשלמות. נגיד גלעד שליט, כשהביאו לאוכל, הוא היה מאוד מאושר. כשהוא יצא מהכלא, הוא היה הרבה יותר מאושר. יש דרגות. נכון? ואם הוא... זהו, יהיה עוד יותר מאושר. אז תלוי באיזה דרגות. עכשיו, יש בן אדם שאומר, שזה אני בניסיון אישי שלי, גיליתי שאני, כל מה שאני עושה, זה כדי להיות מאושר. אני קונה כדי להיות מאושר, לומד כדי להיות מאושר, הכל עושה כדי להיות מאושר. ואז אמרתי לי, מה זה עושר שאני מרוצה ממה שקורה? איך אני יכול להגיע למצב שאני תמיד יהיה מרוצה מה שקורה, כל כך מרוצה שאני לא יכול להיות יותר מרוצה. עכשיו, יכול להיות שאין אפשרות כזאת, יכול להיות שיש. אבל זה משדה הרצון. אז אנחנו מסכימים? כי יש משהו שאנחנו לא מסונכרנים? כרצון, אה? כרצון. אז עכשיו חזרנו לנקודת ההתחלה, נכון? חזרנו לנקודת ההתחלה. אני רוצה תמיד לרצות את מה שקורה, בלי עליות וירידות, בלי שינוי, שאני כל כך ארצה את זה, ששום דבר לא יוכל לגרום לי לרצות את זה יותר. זאת אומרת, בוא נקצין. אני רוצה כל כך להיות שבע רצון מהדבר, עד כדי כך ששום דבר לא יוכל לגרום לי יותר לרצות את הדבר מאשר מה שאני רוצה אותו. רוצה להיות מלא 100%. יכול להיות שאפשר, יכול להיות שאי אפשר. אז מה עושים? בודקים במה זה תלוי. נכון? אז מה אתה אומר? מה אתה חושב? מסכימה? עכשיו היא אומרת לדוגמה, עכשיו יכול להיות אופציה שזה תלוי בכלל ב-DNA, לדוגמה, יכול להיות שהאטומים שמהם המוח שלך מורכב, הם אלה שבסוף החליטו אם תרצו או לא תרצה. יכול להיות שבגלל שהם זזים, אתה תמיד תרצה לשנות.
תמיד לא תהיה מרוצה במאה אחוז. יכול להיות, אבל אנחנו בודקים את זה. אוקיי, אז מה אתה חושב? אני חושב שאין מצב כזה של 100%. אתה לא מכיר או שאין? אנחנו מדברים, אתה עכשיו מציב מטרה, תקשיב. כי אם אין, אז זה למה לרצות את זה? אתה מסכים איתי? אתה לא מכיר או אין? אין פירושו אין. זהו, אין. חבל, אוקיי, אם אין, סדרנו את הדיון, אין, בוא נתקדם קדימה. לשאלה הבאה. זהו, אם לא היה, אז לא נחפש. אם היית בטוח שאין, אז למה אתה מחפש את זה אם אין? אין, יאללה, תרים ידיים, אין. מה נכנה? אין. לא, שנייה, אני רוצה... אז תדייק, תדייק. תדייק, אני לא חושב שאני הזכרתי שאני מחפש את ה-100%, אבל אני מחפש פשוט... אתה רוצה יותר להיות מושם? להיות יותר. אוקיי, להיות יותר. אתה מבין ש... אוקיי, מה זה להיות יותר? שאני יותר ארצה דברים. זה בעצם אותו דבר, כי אם תגלה את המנגנון, איך אני יכול לרצות יותר, אז השאלה הבאה תהיה אם אני יכול לרצות, האם אני יכול רק לרצות או לא. אוקיי. מה אתה רוצה להגיד? אני שואל, היית אתה עצלן? היית מגדיר את עצמך כעצלן? תסביר לי איך אתה קשור. כי אתה לא רוצה... השאלה אם אתה מתעצל לרצות. מה? אתה מתעצל להתאבץ. אבל אז הוא עושה אותו לא מאושר. אז מה אמרת לו? אמרת לו, טוב, בוא תעבוד זה ותהיה שהוא מאושר. הוא אומר לך, תהיה, אנחנו לא... לא, אתה מנסה לא כעבודה, אלא כ... בכלל להשקיע שום מאמץ, כיוון כלשהו. הוא לא רוצה בלי מאמץ, אלא כן. מישהו מאמץ אתה רוצה? כן, כמה שפחות מאמץ. 0% מאמץ. הוא רוצה שבבוקר יקום ויסתדר. זה ככה הוא רוצה. טוב. או עצלן, או יעיל, או יעיל, או יעיל, או יעיל, מישהו שהוא לא עצלן. לא אומר שעצלן זה רע טוב, לא אמרתי שזה רע טוב. בוא נתקדם קדימה, אגיד לך מה היה מסקנת המחקר שלי. מה שאני ישבתי עם עצמי, מה שאני בדקתי, אני אמרתי לו להיות תמיד מאושר. עכשיו מה שאני גיליתי זה דבר פשוט. לעולם אתה לא יכול להיות רק מאושר, ואתה כן יכול להיות רק מאושר. אבל בוא עכשיו נסביר את שני הצדדים, זה עובד ככה. כל דבר בעולם יש בו חיסרון ויש בו יתרון. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר באופן שווה אפילו. כל דבר בעולם, כאילו בעולם שלנו, הטוב והרע הוא שווה. חצי טוב, חצי רע. בסדר? כל דבר בעולם, הטלפון הזה, יש בו כמות היתרונות וכמות החסרונות שיש בו היא שווה. עכשיו, מה זאת אומרת? נגיד, יש משהו שהוא יותר גרוע, שהוא פחות שימושי עם הטלפון הזה, נגיד, הקליפה. אז לכאורה, אומר, בזה יש יותר יתרונות מזה. אומר, לא. באופן יחסי למה שאני רוצה כרגע, יש בזה יותר יתרונות מאשר בזה. אבל אם אנחנו נסתכל בחשיבה פתוחה לגמרי, כאילו חופשית לגמרי, אנחנו נמצא שבכל דבר יש את אותו כמות חסרונות, אותו כמות יתרונות. אופן, לא משנה, כעיקרון. בכל מצב גם? בכל מצב? כל מקום, כל זמן, כל צורה, יש בו אותו כמות יתרונות, אותו כמות חסרונות, סוף פסוק. אלא מה? שביחס למה שאתה רוצה באותו רגע, אז יש דברים שנראים לך עם יותר יתרונות, יש דברים שנראים לך עם יותר חסרונות, וככל שאתה רואה יותר את היתרונות, אתה חווה יותר עושר, וככל שאתה רואה פחות, יותר חסרונות, אתה חווה יותר סבל. זה כל הסיפור. עכשיו, ולכן, קודם כל כפועל יוצא, לעולם אתה לא יכול להיות שבע רצון ב-100%. למה אין אפשרות להיות שבע רצון ב-100%? כי שום דבר הוא לא רק טוב. אוקיי? עכשיו, קיימת רק דרך אחת, עכשיו, זאת אומרת, זה עובד ככה עוד פעם. בעולם הזה אתה אף פעם לא יכול להגיע לסביעות רצון מלאה מהמציאות. למה? כי שום דבר הוא לא מספיק טוב כדי שנהיה מרוצים ממנו. אומר לך את זה בפדורי. כאילו אין פה שום דבר שאני אומר, הנה זה מושלם. אין. לא משנה מה יתנו לך. יתנו לך כוחות על, ראיית עתיד, שינוי מציאות, מה שאתה רוצה, שום דבר לא מושלם. תמיד יהיה בזה איזה חיסרון. לכן אין שום אופציה בקטלוג לחפש, אין אופציה של אני 100% מרוצה. אין אופציה כזאת. זה משהו. נכון, בזכות זה יש עולם, כי אם היית מרוצה ב-100%, לא היית משנה. בזכות זה שאתה אף פעם לא מרוצה, בזכות זה אתה תמיד משנה. מה היתרון של זה שאתה אף פעם לא מרוצה? כי אם היית מרוצה ממשהו, אז כולם היו נשאבים לשם, ושם היה נגמר העולם. בזכות זה ששום דבר לא מושלם, לכן לא משנה מה אתה עושה, תמיד מישהו ידאג לשנות את זה, ותמיד יהיה את הדינמיקה. כי בגלל שבכל דבר יש יתרון, לכן לכל דבר יש זכות קיום, בגלל שבכל דבר יש חיסרון, לכן כל דבר גם יש את הזכות לבטל אותו לטובת משהו אחר. אוקיי, עכשיו, אלא מה? יש רק אופציה אחת, ואם אתה אומר, לא מקובל עליי, אני רוצה 100% להיות מרוצה. אבל אין, אין, בשום דבר בעולם. תראה, בוא נגיד לדוגמה שאתה עכשיו חושב על אריה. זה גם לך להרגיש טוב או רע. תלוי איזה אריה. אני לא רוצה ממך, נכון? אוקיי, בוא נגיד שאתה חושב על אריה שעומד לטרוף אותך. עשו לך טוב או רע? רע.
כמו נגיד שאתה חושב על אריה ששומר עליך מפני מישהו שרוצה לפגוע ועושה לך טוב, עושה לך טוב. עכשיו תקשיב.